אל תחכה לי הערב, אני בכלל לא בדרך, בכוונה לא עניתי, בכללי אני בלתי, אני לא מפגסת, מסיבות אני הורסת, תגידו מה כבר ביקשתי, בא לשקט אמרתי, ומפה לשם עד לא מצאת אותי, בטח קולת קרוף, אני כבר לא אני מזמן, אין לי זמן, כי בלילות ערה ובימים עובדים, רק מחפשת מישהו שיקח אותי מכאן, אתה מוזמן, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, חוויה ממש ממליצה לך, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, חוויה ממש ממליצה לך, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, חוויה ממש, לא בא לי להרים, פילאטיס מכשירים, ללכת להורים שלך, סליחה, איך בא לי לנתק באמצע השיחה, ובא לי שיר מוזר לצד מהקופסה, ומפה לשם עד לא מצאת אותי, בטח קולת טירוף, אני כבר לא אני מזמן, אין לי זמן, כי בלילות ערה ובימים עובדים, רק מחפשת מישהו שיקח אותי מכאן, אתה מוזמן, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, חוויה ממש ממליצה לך, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, חוויה ממש ממליצה לך, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, חוויה ממש ממליצה לך, ביי ביי יאללה ביי ביי יאללה ביי, חלאס לא לפנות אליי, ביי ביי יאללה ביי ביי יאללה ביי, לא להתקשר אליי, ביי ביי יאללה ביי ביי יאללה ביי, חלאס לא לפנות אליי, ביי ביי יאללה ביי ביי יאללה ביי, לא להתקשר אליי, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, חוויה ממש ממליצה לך, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף אצלי, וואו, וגם אל תלעס, זה מעצבן אותי.